3, ברולסטר חזר אחי. נזכר בשיר היסטורי, שיתפתי גם בסטורי. חברים שלי שרו איתי, וזה הצחיק אותי. זה שיר עם ים מורשת. אז בואו נשבור את הרשת. איזה טבולי! ליאון עדיין לא קולט, תראו איך הוא רזה, הטבור שלו בולט. מפעיל לו את האולטי ויוצא מהשיחים, ואז הוא מתגנב ומפרק את האויבים. או ליאון! הכי כיף איתו, קורע את השואודאון, אין אף דמות כמותו. כשאתה עם ליאון אתה הופך להיות שחקן, הוא נגד כל דמות והוא מוציא אותה כזה קטן. אחלה של ליאון, גרילנדה פיניטו, דמות אגדית בינינו, וקפטן במלכנו. ליאון כזה סוס ומלך וגבר, שניים תמיד ביחד, מכפכפים בלי פחד.